Então. Tá lá? Como foi? Em mim? Pelas milhares. Já tomamos ela? Sim. Eu me chamo o Culi. Eu vou lá, para o chão. Aval? Não. Eu não sei se eu estou em outro. אבל אני מתחיל להפסיק לסבול. איכשהו רגלים, איכשהו לשגרה, איכשהו שורדים, איכשהו. אני רעב, בוא לי למות. אין אוכל. אין אוכל? קוקוסים אין, כי אפשר להוריד. אוריז נגמר, היום יש משימת פרס. אם אנחנו זוכים בפרס שקשור לאוכל, אנחנו פשוט גובים לרעב. הבוקר קמתי במצבוח לא טוב. נמאס לי מאנשים סביבי. אני רוצה שמשהו ישתנה, ואני מתפללת שבדואר ראי יהיה כתוב משהו על האיחוד. שבט מנצח הוא שבט שיכול לתמצת את מעשיו בשירה ובמקצב. תחרות בחרוזים, מי יצאו המנצחים שיתאמו מעדנים. יש משימת פרס. אני מאכזב, אני... מה, לא רצית להתחרות הבוקר? לא, אני לא יכולה להתחרות הבוקר. אבל זה לא לרוץ לשום מקום. לא, אבל לא במצב רוח להתחרות. כל הגוף שלי כואב, הנפש שלי שבורה, כבר אין לי כוח. הציפור בלב כבר לא מצייצת? אני שברתי קצת כי כבר רציתי שיקרה משהו חדש במשחק. כבר היה נמאס לי מהסטטוס קוו הזה של משימת פרס, משימת חסינות, מועצת שבט. זה כבר אחרי חודש כל כך מקשה עליי. עוד משימת פרס, עוד על אוכל, שכשאנחנו כל כך רעבים, זה משהו שממש לא רציתי. אתם לא מאמינים, איזה כיף. לא, זה לחיוך. תחרות בחרוזים. אוי אוי אוי. מי יצאו המנצחים שיתאמו מעדנים. איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף. משימת פרס שקשורה לאוכל. זה יכול להיות משימה שמאוד תתאים לי. אני אוהבת לשיר ויש לי ידע בשירים. אז הלוואי ואני ככה, אני אוהבת לנצח במשימות. טוב, אנחנו יכולים גם להתאמן בחרוזים? יאללה, להתאמן לחורים. חרוזים לקראו. חרוזים לגוד. היה שבט בשם קראו. אחד החברים, אהב קקאו. קראו, כי הנה הם באו. שלום לשני השבטים, שבט אינגו הזדמנות ראשונה לראות את שבט קראו החדש. אתמול במועצת השבט הם הדיחו את אבי. אני הייתי בעלם, לא הבנתי מה קורה. אבי הבן ברית שלי, אבי גבר, את אבי אני אהבתי. זיו, אתה נראה לי מופתע. אני מופתע, מוזר לי מאוד לראות שאבי חסר, אבל הישרדות זה משחק מלא הפתעות כנראה. אין מה לעשות, ממשיכים קדימה, חברים משחררי המשחק. אוקיי. כמו תמיד, אנחנו עם הפנים קדימה, ומיד ניגש למשימת פרס נוספת. אבל לפני אני רוצה לשאול אתכם, כמה אתם רעבים? אני מאוד מאוד רוצה לאכול, נמאס מהאורז או מלא לאכול כלום. אתמול בלילה אנחנו סיימנו את הכוס אורז האחרונה שלנו. פשוט רעב, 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 רעב. אתם רוצים לראות קודם אולי על מה אתם נלחמים? כן. אחר כך תשמעו על המשימה? כן. שימו לב. הפרס שלכם יהיה זה. וואי, מה זה? שימו לב, יש כאן סלט ירקות, קצוץ, דק, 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 שמן, זית ולימון. אוי, אוי, אוי. שניצלים. יו! ואיך אפשר בלי שניצלים? עם צ'יפס. ארוחה אמיתית, כמו בבית. לא משנה מה יהיה, גם אם צריך לרקוד רומבה, אני חייב לנצח את המשימה הזאת. פשוט רעב. רעב, רעב, רעב. אפשר לטעום? שאלה מעניינת, ריקי. אולי זה לא ימצא חן בעיניי. ואת מתנדבת בשם השבט לטעום. כן, אני חושבת שאני מוכנה להקריב את עצמי.
אבל חברים, שימו לב, הארוחה הזאת זאת רק ההתחלה. וואו, מה? את הארוחה הזאת תאכלו באתר נופש מקומי, אבל אחרי מקלחת ועם בגדים נקיים וחדשים. תינגו, הפרס הזה שלכם. קראו, יש על מה להילחם. אז זהו שלא. על הפרס הזה אתם לא תילחמו. את הפרס הזה אתם מקבלים בזכות. חברים, לפני כחודש הגעתם 25 מתמודדים לאי מרוחק בפיליפינים, 13 אנשים הותחו מהמשחק, והיום אתם סוגרים מעגל. מהיום אתם שבט אחד. בשבילי, כי עברנו שלב במשחק, עברנו 30 יום, שרדנו, הגענו לאיחוד. אוי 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 אוי, זהו, האיחוד הגיע. אני חייב להודות שכל הגוף שלי היה צמרמורות. להגיע לאיחוד זה אחת המטרות בדרך, ועשינו את זה, כל מה שפה. כל מה שפה ראוי להיות פה. זהו, זה הרגע, יש איחוד. זה הרגע שלא התחלתי. פשוט על ישן ידרת. איזה מזל. הייתי צריכה את האיחוד הזה כמו אוויר לנשימה.